זהו. התחלתי להקליט. טוב, בשעה טובה. ובכן, היום יש לנו פגישה אינטראקטיבית מספר 190 של קבוצת הלימוד Learn Yiddish and Yiddish Literature Online. היום אנחנו ממשיכים לקרוא את הסיפור של חיים גראדה, זיידס ואייניקלך. שלמה העלה למסך עמוד 124, שלמה. 24. עמוד 24 של זיידס ואייניקלך. שלמה, תתחיל לקרוא, כולם רואים את העמוד, תתחיל לקרוא את הפסקה האחרונה. לא רואים עדיין אותו. אתה מדבר, כשאני מדבר אז לא שומעים כלום. האם אתה יכול לקרוא את הפסקה האחרונה? תתחיל לקרוא. האם כולם רואים את העמוד? לא, אין עמוד. לא רואים. אז רק רגע אחד. קודם העלית אותו. נכון. לכל אחד מכם יש גם במחשב שלו, וביקשתי שתדפיסו אצלכם, אז אם לא תוכלו לראות במסך, תסתכלו בסיפור שיש לכם אצלכם. עכשיו רואים? רואים. כן. תתחיל שלמה לקרוא פסקה האחרונה של עמוד 24, ונתחיל. אנחנו מפגרים ב10 דקות. בבקשה. Geschnitzte Chayes und Vögel ibern Aaron Kodesh, die angeschnittene Magen-Dovitz und die Scheiben, afilu die ausgehammerte Blumen auf der größer Chanukka-Menorah, sind für die Talmidem Merkan נייס נתגוון. עד פה, האם רבותיי, אנחנו כבר קראנו את זה, שלמה, קראנו את זה בעבר? אני חושב שלא. מה אתם אומרים? לא. לדעתי קראנו. Wir haben gerät wegen wie soll es he describes wie soll in Schule, Beis Midrash, die Aron Kodesh, die... יפה, wir haben gerät wegen dem, aber sie haben mir gelehnt unter dem Satz und übergesetzt. אני חושב שהגענו עד כאן, ואנחנו, זאת אומרת, מה שקראנו, זאת באמת התחלה של מה שלא קראנו. מה שקראנו זה התחלה של מה שלא קראנו. אוקיי, אז תתחיל בבקשה, שלמה, 2-3 מילים שקראת, תחזור ביידיש ותתחיל לתרגם ואני אעזור לך. גשניצטה חייס... גשניצטה, מה הבעיה? גשניצטה. מה זה גשניצטה? מה זה שניצן? חרוט, גזור. לא, שניצן זה... לפסל בעץ. עם סכין קטן, לפצל בעץ. איך אומרים בעברית? אני לא יודע. מגולף. אוקיי. די גשניצטה, שלמה, מה עוד? גשניצטה חייס ופגל, החיות... זאת אומרת, גראדה מתחיל ואומר, החיות והציפורים המגולפים בעץ. תמשיך, שלמה. על ארון הקודש. הלאה. Die eingeschnittene Magen-David und die Scheiben רגע. Die eingeschnittene Magen-David und die Scheiben, נכון? eingeschnittene Magen-David in die Scheiben. In die Scheiben. נא לתרגם. eingeschnittene Magen-David, איך תתרגם את המילים האלה?
eingeschnittene, זה גם כן, המגן דוידים החרוטים. נכון, מגן דוידים החרוטים על הזכוכיות של החלון, אלה כולם קישוטים. בעץ של ארון קודש מגולפים כל מיני חיות וציפורים, ועל החלונות יש חריטה של מגן דוידים. אפילו... זה הקישוט. רגע, אני מדבר, אם אתה תעלה על הדיבור שלי, לא נבין. אני אומר, גראדה מתאר את האומנות והקישוטים בבית הכנסת. תמשיך עוד כמה מילים ביידיש שקראת. אפילו די אויס גהמרטה בלומן. אוקיי, תתרגם. אפילו די אויס גהמרטה בלומן. אפילו הפרחים שדפוקים בפטיש. נכון, המר זה פטיש, דפוקים בפטיש. למה הם דפוקים בפטיש? כי הם מצוירים, דפוקים על איזה חומר. תמשיך. בלומן אוף דר גרויסה חנוכה מנוירה, הם דפוקים על החנוכיה של חנוכה. זאת אומרת, על המתכת של המנורה הגדולה בבית הכנסת, מישהו בפטיש עשה שקע בצורה של מה? של? אויס גהמרטה מה? בלומן. זהו, אז עשה קישוטים על המטל, על המתכת של המנורה, קישט את המתכת בפרחים. הלאה, מה עוד? פרח, לא? צורה של פרח. צורה של פרח, כן. זיילן פאר די תלמידים מרקיין נייס ניט גוויין. תתרגם. כל הקישוטים האלה, זיילן פאר די תלמידים, היו בשביל התלמידים מרקיין נייס ניט גוויין. לא היו בשביל הילדים האלה, יותר הם לא היו נייס, לא היו חדשות, מכיוון שהם באו לבית הכנסת וראו את זה כל הזמן שבאו לבית הכנסת. שלמה, המשפט הבא, אלא אם כן יש מישהו שרוצה לשאול מילה או להגיד משהו. מישהו מכם רוצה להעיר או לשאול? Was ist der Unterschied zwischen geschnitzte und eingeschnittene? אוקיי, נחמה, תודה רבה על השאלה. את שואלת, you are asking, what is the difference between two words, ausgeschnitzte und eingeschnittene? ausgeschnitzte זה מגולף. שאתה מסלק בסכין חתיכות של העץ עד שמתקבלת תמונה כמו בסקלפצ'ור. Is that like is that carving out when you carve something? Okay, okay. עכשיו איינגשניטנה, אתה לא מסלק את החומר, אלא אתה חורט, אתה עושה שקעים כדי לצייר בתוך החומר את הציור שלך. שלמה, תמשיך המשפט הבא, ביידיש. Haben die Melamdim sich gekliegelt und sei gewiesen die Äußerung vom Tischkästel in Schulchan auf der Bime. Der Bime in Olmerl unter den Aron Kodesh, dort hat sich gefunden... unter den Aron Kodesh, פה. תזכיר 2-3 מילים מה שקראת ונתחיל לתרגם. כן. Haben die Melamdim sich gekliegelt. עד פה. Haben die Melamdim sich gekliegelt. תתרגם. אני לא יודע מה זה gekliegelt.
קודם תתרגם מה שכתוב לפני גקליגות. מהו הפועל, שלמה, במה שקראת עכשיו? מהו הפועל? הובן זיך. זה רק חצי פועל. הובן זיך מה? גקליגלט. נכון. עכשיו נסתכל על הפועל הזה. הובן זיך גקליגלט. תשימו לב להסבר שלי עכשיו. בפועל הזה יש לנו 3 אלמנטים. יש לנו פועל עזר מזמן עבר, הובן. זאת אומרת, הפועל הוא בזמן עבר. יש לנו הפועל העיקרי גקליגלט. גקליגלט בא מהמילה קלוג, חכם. הובן זיך גקליגלט, אנחנו מתרגמים התחכמו. התחכמו בעברית. מה עושה הזיך? הובן זיך גקליגלט. אף פעם לא הסברתי את זה בהרחבה, ועכשיו אני מסביר מה עושה המילה זיך בפועל ביידיש. היא מחזירה את זה לעצם. לא, מחזירה את זה למי שעושה את הפעולה. הפעולה, כן. זה מה שאנחנו קוראים בדקדוק פועל רפלקסיבי. למה אנחנו קוראים לזה פועל רפלקסיבי? כי הפעולה נופלת על מי שעושה אותה. אני מבקש מכם דוגמה של עוד פעלים רפלקסיביים ביידיש. דניאל, אתה יכול לתת דוגמה שעוד פועל רפלקסיבי שהפעולה נופלת על מי שעושה אותה? דניאל? דניאל שומע? כן, לא שמעתי, סליחה, מה השאלה? השאלה היא, האם אתה יכול לתת דוגמה של עוד פועל רפלקסיבי ביידיש, איפה שהפעולה נופלת על העושה אותה? כן או לא, אל תחשוב הרבה. אני לא בוחן אותך, אני רק שואל כדי להיעזר. זה לא בא לי ככה ספונטניה. אוקיי, נחמה. עוד פועל רפלקסיבי ביידיש איפה שהפעולה נופלת על מי שעושה אותה. עם המילה זיך. Ich sehe sich mit der Sachverben. Ich sich nutzt man mit der Sachverben, aber... לא משפט, אני רוצה פועל רפלקסיבי. טוב, בסדר, אני לא בוחר, אני רק lernen sich, ja, lernen sich. לא הבנתי. lernen sich. כל הכבוד נחמה. הפועל הרפלקסיבי, lernen sich. מה זה בעברית lernen sich? אדם שלומד את עצמו, מתלמד. Ich lerne sich Hebräisch. אני לומד את עצמי עברית. ורה, עוד פועל רפלקסיבי ביידיש עם זיך. זיך אונרירן. אונרירן זיך. אונרירן זיך. אדם שנוגע בעצמו, איך ריר זיך און. אני נוגע בעצמי. אז אתם רואים שפועל רפלקסיבי זה עשייה שנופלת על מי שעושה אותה. עכשיו אנחנו חוזרים לפועל ששלום. סליחה, גם זה דרייר זיך. דרייר. מי מדבר? אנה. אז תגידי שהגעת, שלום אנה. תגידי איזה פועל את אומרת, רפלקסיבי, כן? דריין זיך. יפה מאוד. למשל,
אני מגיע לתערוכה ואני מסתובב בין השולחנות. כן. איך דרי זיך. אני מהמם. מסתובב, אבל הפעולה נופלת עליי. כל הכבוד. עכשיו חוזרים לשלמה. שלמה תחזור על אז רגע, מה פירוש המילה קליגלנזיך. קליגלנזיך זה להתחכם. להתחכם מלשון קלוג. עכשיו נבין מה זה אומר במשפט שקראת. תקרא עוד פעם. Haben die Melamdim sich gekliegelt? Haben die Melamdim sich gekliegelt. Und sie מכיוון, gewinnen רגע, אני מדבר. עכשיו שאמרת, הום די מלמדים זיר gekliegelt, אומר גראדה, עכשיו שלילדים זה לא היה חדשות כל הקישוטים האלה, ולמלמדים לא היה להם במה למשוך אותם, אז הם התחכמו, ומה הם עשו? תמשיך שלמה. Und sie gewiesen die Äußeres vom Tischkessel. זהו הכל. אז המלמדים הזקנים שרצו למשוך את הילדים שישארו בבית הכנסת, הום זיר דמלמדים gekliegelt, התחכמו המלמדים וחיפשו במה למשוך אותם, הום זה גוויזן, אז הם הראו לילדים Die Äußeres. את האוצרות עם טישקסל בתוך המגירות. איפה תמשיך? In Schulchan auf der Bime. בשולחן של המגירות הבימה. בתוך השולחן על הבימה. האם עכשיו הבנתם את המשפט ששלמה קרא קודם? כן, ברור. אבל עכשיו זה ברור בגלל כל העבודה שהשקעתי קודם בלהסביר מה זה פועל רפלקסיבי. הום זיר gekliegelt, התחכמו. שלמה, המשפט הבא. זה עדיין אותו משפט עם אונטרן ארון הקודש. כאן בא ההסבר של הטישקסל אין שולחן אויף דר בימה אין אלמרל אונטרן ארון הקודש. זאת אומרת, המגירה אין אלמרל בתוך הארון הקטן שמתחת לארון הקודש. תמשיך שלמה משפט חדש. Dort hat sich gefunden ein Schäufer, gel und durchsichtig wie Honig. עכשיו רגע, dort hat sich gefunden. רגע, אמרנו שהזקנים, הסבים, רוצים למשוך את תשומת הלב של הילדים, ואז הם מראים להם את האוצרות שיש במגירה, בארון מתחת לבימה, ומה יש שם? עכשיו תקרא 2-3 מילים. dort hat sich gefunden ein Schäufer, יש שם שופר. מה? עוד פעם? מה התרגום? שם נמצא שופר. כן. גל ודורסיchtig, צהוב ושקוף. כן. והניק, כמו דבש. והוניק, לא הניק. והוניק. כמו דבש. כן. כולם מבינים את התרגום של שלמה המצוין? Ich habe eine Frage. טוב מאוד. Es ist nicht kein Noun. Dort hat sich gefunden. Das ist no name pronoun. Es ist nicht da kein Pronoun. Mit hat. Wer hat das sich gefunden? בהמשך, השויפר, זה הנאום. dort hat sich gefunden. There you could find a Schäufer. Oh. Sie nutzen nicht es. Es ist sich gefunden, nicht es. Shofar is the noun. Shofar. Okay. Shofar is the noun. What was there? What could they find there? A shofar. Okay.
אוקיי. שלמה, אתה שליח ציבור שלנו, תקרא עוד משפט. Silbern Eisrock Puschke auf für Dine Fieserleich und a Turmel von Psalmim, was man schmeckt Schabes zu Nacht zu Abdole. A Turmel mit הרגע, שלמה, אל תמהר. את פה. לפני שנתחיל לתרגם. גרדה אומר מה אפשר למצוא במגירה. דבר אחד זה השופר שהוא שקוף כמו דבש. הדבר השני, שלמה, תקרא, תחזור על מילה ושאל. זילברן אסרוק פושקה. את פה. מה זה הזילברן אסרוק? שלמה, כשאני מדבר אתה צריך לחכות. סליחה. מהו הדבר השני? כן. קופסת אתרוג מוחשפת. יפה. אוי דינה פיסלח עומדת על רגליים דקיקות. נכון. ונטורמל פורפסמים ומגדל. הטורם הוא פומפסמים. איך תתרגם את זה? מגדל לפסמים. מגדל קטן לפסמים, כן. וסמן שמקט שבת צונח צו אבדולה. ומגדל לפסמים שמריחים מוצאי שבת. בשבת בלילה בהבדלה. אוקיי. אז איך שאתם רואים, as you saw, Grade is describing which are the artifacts you can find in the Beit Midrash which are used when you make Havdalah at the end of the Shabbat. These are all artifacts which the grandfathers show the little children in order to catch their attention. עכשיו אני אשאל אתכם שאלה. למה אומר גרדה שהסבים, הזקנים, חושבים שאם יראו לילדים מה יש במגירה הזאת, הם ימשכו את תשומת ליבם. מה, הילדים לא מכירים את הארטיפקטס האלה מהבית של ההורים שלהם? דניאל, מה אתה אומר? כנראה לא בטוח שהם מכירים את זה. לא הבנתי, כנראה לא בטוח מה? האם הם מכירים את זה מהבית? זו השאלה קודם כל. כנראה לא בטוח האם מכירים מהבית, נכון מאוד. אנחנו חייבים להבין שגרדה מניח, גרדה thinks that the little children don't see how their fathers make Havdalah Shabbat at night, at the end of the Shabbat. מה עוד אומרת נחמה על זה? Ich trachte, Zefshir say, they're running out of ideas, wie zu sich der Nenter die Kinder, die Studenten, zu der Sach. They're just running out of ideas. Das ist emes, aber sie haben die Kinder nicht gesehen oder die Artefacts bei sich im Stub, für was darf das sein ein nice החידושים für die Kinder. Sie kommen doch von der jüdischen Stub. נחמה. Ich weiß nicht, Studenten seinen, ich will nicht sagen spoiled, that's not the right word. Sie seien zugewohnt, aber es ist schwer zu
geben sie was zu sein interessant in Sachen und Limudim. אוקיי, ורה, מה את אומרת? אפשר בעברית? בעברית, בשפה שנוח לך, כן. אז מה שידעו... רגע, את יכולה באנגלית, בעברית, ביידיש, מה שאת רוצה. אוקיי, תודה. מה שידוע לי, שזה כבר היה דור בווילנה במיוחד, שהרבה יהודים כבר לא היו דתיים, בקטן אולי להדליק נרות שבת, משהו, אבל ברובם כבר, לא ברובם, אבל כבר היו די הרבה יהודים שכאילו לא היו דתיים, וזה היו אבות של ילדים האלה, אז בטח שילדים לא היו מכירים. תודה ורה, אני חושב שהתשובה שלך נכונה, וזה בדיוק מה שכנראה גראדה רוצה לרמוז לנו, to give us a hint that we are dealing with the grandchildren of grandfathers whose sons, the sons of the grandfathers, are not versed in Judaic סליחה law. פרופסור. סליחה, אנה, כן? כן, למה זה בווילנו? זה וילנו זה היה הרבה ליטפק, זה הרבה מגאון, חסידים, איפה יש בעיה עם the kids they didn't know in Vilna? I thought the Vilna was full of the religious people. Okay. Anna asked now a very interesting question. She tells me, why are you speaking about secularization in Vilna? Anna says, as far as I know, there was the Vilna Gaon, there was Hasidim. That is not true. In Vilna, there were not Hasidim, was in Poland, and much less in Lita, in Vilna. But Anna says, how can you say Vilna, which is such a Jewish city, how can you say that Grade speaks about secularization in Vilna? Right, Anna? כן, כן, נכון. Okay, so you must understand, all of you, that Grade is describing a historical true situation, because in Vilna there were religious people, Orthodox people, and many unorthodox and secular people. In Vilna there were communists and Bundists, and in Vilna there were secular Jews, and the process of secularization existed in Vilna as it existed in Warsaw and in other places of Eastern European Jewry. Grade is not doing any unhistorical description. Grade is describing, in my opinion, and in the opinion of historians, a true process of secularization between the two world wars. אוקיי, נכון. יש לי שאלה עכשיו. למה הילדים האלה שהיו, כמו שאני הבנתי בסביבת לא דתי, תדבר אל המיקרופון שאני אשמע, כן. אני שואל, למה הילדים האלה שהיו במשפחות לא דתיות, אם אפשר להגיד ככה, בונדיס, מה שלא לא משנה כל כך, איך הגיעו במקום הזה של הבית מדרש, כי זה בית מדרש, איפה נמצאים הזקנים האלה. להתחמם.
רגע, אני עונה לדניאל עכשיו. דניאל שואל, איך ילדים כאלה שבאים כאילו מבית חילוני, מה פתאום, מה הם עושים בבית המדרש? התשובה היא פשוטה בתוך הסיפור. גראדה סיפר לנו קודם, ואנחנו קראנו, שהילדים האלה, שהם ילדים יהודיים, בווילנה, בחורף, כאשר קר, נכנסו לבית המדרש, כי בבית המדרש היה חם, והם באו לבית המדרש כדי להתחמם. זה פשוט מאוד, זה חלק מהסיפור. כן, מי דיבר? ורה ענתה לדניאל, מי דיבר קודם? כן. ורה? כן, אני אמרתי להתחמם, זה היה כתוב בסיפור. בסדר, אז את אמרת מה שאני אמרתי. כן, דניאל, כן. אם היית זוכר מה קראנו, לא היית שואל את השאלה הזאת. שלמה, ממשיכים. התורמל מתאמת תירלך, מתאדכל ונפנדל in der Heich. ונפנדל in der Heich. עכשיו גראדה מתאר איך נראה מגדל הפסמים. מגדל הפסמים. תתרגם איך הוא נראה. זה מגדל עם דלתות אמיתיות, כן. עם מתאדכל, עם גג. כן, קטן. סליחה? כן, עם גג קטן, דחל זה דח. כן, גג קטן, ונפנדל in der Heich. מתאפנדל in der Heich, עם דגלון קטן למעלה. עכשיו אני שואלת... אם אתם רוצים לחכות דקה, אני אביא לכם כזה כלי, תוכלו לראות אותו בעצמכם. בבקשה שלמה תביא, מכיוון שעל זה רציתי לשאול. הוא מביא ואני שואל את כולכם, האם מישהו מכם מכיר את מגדל הבשמים שהיו נוהגים בהבדלה במוצאי שבת להריח ממנו את הבשמים? דניאל, יש לך בבית דבר כזה? דניאל, אתה שומע? דניאל כן, שומע? אני אומר שיש לי משהו כנראה דומה לזה, זה לא בדיוק... אתה יכול להראות לנו? כן, משהו כזה, אני חושב שזה... נחמה, יש לך בקנדה דבר כזה? כן, אבל לא בבית שלי. למה לא בבית שלך? בבית שלך לא עשו הבדלה, האבא או הסבא? לא, הזיידה, ja, aber nicht in mein Haus. אוקיי, אלנה, לך יש מגדל צר... מה? אין. לא שומע. אין. תגידי עוד פעם, יש לך או אין לך? לא. אין לך, אוקיי. עכשיו, לחלק מכם יש, ועוד מעט שלמה יראה לנו, ודניאל יראה לנו, ולחלק מכם אין. זה בדיוק מה שגראדה אומר. בווילנה בשתי מלחמות העולם היו כבר משפחות, איפה שהילדים לא ראו את מגדל הפסמים של הבדלה, ולכן הזקנים בבית המדרש הראו להם כדי למשוך את תשומת ליבם של הילדים, כי בבית הם לא יכלו לראות את זה אצל ההורים שלהם. שלמה, הבאת? לא. דניאל, הבאת? כן, אני הראיתי, אבל אני רוצה שגם שלמה יראה את זה, אבל הראיתי, בסדר, עכשיו הוא נעלם. אז בואו נראה לכולנו לפני ששלמה יראה. אני חושב שזה מדובר פחות או יותר דבר כזה. מה אתם רואים? תתאר מה שאתה מראה לנו. סוג של מגדל עם בנרושת או משהו כזה, עם
שלוש קומות, כן, למעלה יש קצת מוזר, יש איזשהו דגל כן. שלא רואים, יש גם פעמונים בצד, שלמה אתה רואה? הוא לא שומע. לא, עכשיו אם שלמה איננו אנחנו מדברים עליך. הוא פה, שלמה עכשיו חזר. דניאל תגיד לי, אני שואל את דניאל שאלה, תגיד לי דניאל, אתה משתמש או מי ישתמש בהבדלה אצלך בבית? הכלי הזה של ההבדלה הוא מגיע אליי מסבא של סבא שלי. לא, שלמה, אני מדבר עם דניאל. אני שואל את דניאל, האם הבשמים שהוא מראה לנו, הוא משתמש להבדלה, או מישהו במשפחה? דניאל. לא משתמשים, כי זה משהו שאשתי קיבלה מהסבא, לא יודע מה, שים את זה בוויטרינה וזהו, אבל אפשר להשתמש. לא, אני לא שואל אם אפשר, אני שואל אם משתמשים. לא משתמשים. בסדר, התשובה שלך היא לא משתמשים, וזה בדיוק מה שגראדה טוען, שכבר בווילנה בשתי מלחמות העולם היו משפחות איפה שהבנים של הסבים לא השתמשו והנכדים לא הכירו, ולכן הם הראו להם את זה בבית המדרש. עכשיו שלמה, סליחה, אנחנו לא משתמשים ספציפיק לזה, כי זה בוויטרינה, ומשתמשים במשהו אחר, יותר חדש, זה הכל, זה לא שלא משתמשים בגלל שאנחנו לא עושים הבדלה, אנחנו... אז טוב שאתה מסביר לנו, אז אתם משתמשים. שלמה, תראה לנו את הבשמים שלך. זאת האתרוק פושקה, הזילברנה אתרוק פושקה, ואלה הדין פיסלח. יפה. אבל זה פושקה זה לצוקר, לא, פושקה זה קופסה, אז זה לא משנה מה שמים בקופסה. לא, בקופסה, מה ששמים בקופסה זה האתרוג משנה שעברה, כשבתוך זה האתרוג של שנה שעברה, כן. שבתוך זה שמים ציפורן. כן. אני לא יודע איך אומרים ציפורן באנגלית. ציפורן, כן, אני הבנתי, אבל זה, שלום, זה יש you close for the click, נכון? זה האתרוג, רק רגע אחד. עכשיו, תמשיך, כן. אוקיי. עכשיו אני אראה לכם את המגדל. כן. זה המגדל. כן. איך הוא נראה המגדל? תתאר אותו. זה הדחל, הגג שלו, וזה הדגל, כן. וזה הדלת. כן. עכשיו שלמה, האביזרים האלה של הבדלה, אתה משתמש בהם אישית? אני כבר לא עושה הבדלות מפני חטאינו, גלינו מארצנו ונתרחקנו ואין אנחנו יכולים. אבל אבא שלך ישתמש בזה. בלי שום ספק. זהו. אז זה בדיוק מה שגראדה אומר, שכבר בין שתי מלחמות העולם היו בתים איפה שידעו מה זה, והיו בתים איפה שלא ידעו. הנה, זאת הדלת. והנה ההוכחה שבימינו יש אצלנו, אצל חלק מאיתנו, בבתים, כן, הכלים האלה של הבדלה. אצלי בבית, כשגרתי עם הסבא שלי, היינו עושים הבדלה תמיד במוצאי שבת, ולדאבוני, בימינו, אני לא עושה הבדלה במוצאי שבת, ולכן אין לי מגדל הבשמים ויתר הדברים. זה בדיוק מה שגראדה טוען בתוך הסיפור. שלמה, המשפט הבא.
צריך להוסיף פה שהפסמים תמיד היו ציפורן. היו ציפורן, אני לא יודע איך אומרים את זה באנגלית, בעברית קוראים לזה ציפורן, אני אפילו לא יודע איך להגיד את זה ביידיש, כן? כן, טוב, נו, בסדר. Can ich etwas sagen? In Forwards, wir hat gehabt ein Artikel, ein kurzer Artikel, Emetzer hat geschickt ein Bild von einem jüdisch Objekt, was öfter ist gewesen in der Mishpoche, von der Vergangenheit. Und sie haben geschrieben wegen das und gewiesen ein Bild, aber ich habe gedacht, sie nutzen das nicht. Das ist wie in einem Museum, wie in einem Museum oder ein Schaf oder ein Schafe oder wieso. You are very right. What you say about Forwards, in Forwards, there are authors who write a lot of articles about Jewish folklore. In Forwards, it's an item of folklore. And that is exactly what Grade says. The process of secularization is a process along the years, and this is one of the examples of secularization when you don't make Havdalah anymore, and the objects of Havdalah became objects of folklore, objects, museal objects. And this is exactly the importance of the story of Chaim Grade Zeide Suneinikla. This story describes how a life practice of Judaism is becoming little by little a process of folklore, a museal thing, and ceases to be a lively endeavor. Shlomo, משפט הבא. Von deswegen haben auch die schönen Sachen nicht gekannt sich vergleichen mit den Kräunen und mit den Milgräumen. Euch als solche Kräunen, was me tut on auf die Etzchaims von die Sefer Teure. ספרי תורה. עד פה. זה סוף המשפט. תחזור על 2-3 מילים, פונדסטווגן. פונדסטווגן. איך תתרגם את המילה פונדסטווגן? וגן זה אודות. לא, הביטוי פונדסטווגן אנחנו מתרגמים לעברית, אף על פי כן. Nevertheless in English. אף על פי כן, עכשיו רגע, אל תרוץ. למה אומר גראדה אף על פי כן? הוא אומר כך, הזקנים, הסבים, מראים לילדים את כל הארטיפקטים האלה של הבדלה, ואז אומר גראדה, והם מראים את זה לילדים כדי למשוך אותם. ואז גראדה אומר, פונדסה, אף על פי כן, הדברים האלה לא יכולים להתחרות. תגיד, אחרי פונדסטן, איך כתוב ביידיש? לא הבנתי. פונדסטן. תמשיך ביידיש. Bundesbanken haben auch die schönen Sachen nicht gekannt sich vergleichen
אומר גרדה, פון דסטרינג אף על פי כן, הום אות די שיינה זכן. הדברים היפים האלה, כמו המגדל וכמו קופסת האתרוג, הום זיך ניט גקנט פרגלייכן, לא יכלו להשתוות. גלייך זה ישר, פרגלייכן, להשתוות במשיכה שלהם, עם דברים עוד יותר מושכים. מה הם? תקרא הלאה. מדי קרוימן ומדי מילגרוימן. אוקיי, לא יכלו להשתוות עם דברים עוד יותר יפים שהיו בבית המדרש. די קרוימן, הכתרים, כתר, קרוין, הכתרים, והמילגרוימן. מילגרוים, איך נגיד בעברית על מילגרוים? קישוטים של ספר תורה. איך זה מילגרוים? זה נראה כמו פרי. מה זה? רימונים. רימונים. אז אומר גרדה, הזקנים רצו למשוך את הילדים, אז הם הרגישו שבבית המדרש יש חפצים עוד יותר מושכים מענייני ההבדלה. מה הם? זה הכתרים והרימונים, מילגרוימן. תקרא הלאה ביידיש, שלמה. אויך azerche קרוינן ושמטות an אויף די אצחיימס פון די ספרי תורה. אז זה הכתרים והרימונים וסמטות און שמלבישים על העץ חיימס. איפה מלבישים בבית המדרש רימונים וכתרים? מלבישים אותם על עץ חיימס. שלמה, מה זה עץ חיים? איזה אובייקט זה בבית המדרש? אוהב די עץ חיימס פון די ספרי תורה. מי יכול לעזור? דניאל, מה זה עץ חיים בבית המדרש? שעליו מלבישים קישוט בצורת כתר ורימונים. דניאל שומע? כן, שומע, אבל מה זה? רק תגיד אם אתה יודע או לא, זה לא בחימה. לא, אני לא יודע, אני לא רואה מה זה היום עץ חיים בבית המדרש. אתה לא יודע מה זה עץ חיים. נחמה, את יודעת מה זה עץ חיים? Trees of life, but those sign in the handles, the handles on the Torah scroll, von Holz. אוקיי, אפשר. בדיוק. נחמה מסבירה לנו שעץ חיים, those are the handles in a Torah scroll, כן? זאת אומרת, מעץ. זה המקלות מעץ שעליהם מגלגלים את הקלף של ספר התורה. בסדר? אז מלבישים. אני לא שמעתי על זה. ספר התורה בנוי מגלגול הקלף על חתיכות עץ שקוראים להם עץ חיים. על חתיכות העץ שעליהם מגולגל הקלף מלבישים כקישוט כתר, כן, כתר יפה ורימונים לקישוט. תמשיך שלמה. Dazu noch seien die Reinigkeiten, wie man ruft, Zifrei Teure, gewähnt, ausgeziert in Gertelach, seidene Hemd. נו. רגע. מה קורה? או משהו צריך להעלות את הטקסט. Seine Hemdelach, Mantelech von Dunkelreuten oder dunkelblauen
Schmatz und Samet. alle Malbushim haben sie noch getrogen, gewirrte silberne לא, מספיק. אחרי המילה סמת, עד שם. עכשיו חוזרים על 2-3 מילים ביידיש ומתרגמים. אבל לפני שאתה חוזר, גראדה מתאר איך נראה ספר תורה. ואני אומר, לפני שאתה חוזר, קודם כל יש עץ חיים שזה מקלות מעץ שעליהם מגלגלים את הקלף של ספר התורה. על מקלות העץ עם הגלגול של הקלף מלבישים קישוטים של כתרים ורימונים. ועכשיו גראדה מתאר עוד איך נראה ספר התורה. תחזור שלמה על 2-3 מילים. Dazu noch seinen die דרצו Reinigkeit. נוח. איך תתרגם את המילים דרצו נוח? לזה עוד, כן, בנוסף לכל מה שגראדה אמר, כן, מה קורה, ועוד על זה, כן, מה עוד? seinen die Reinigkeiten, ישנו לא. זיינן די רייניקייטן וי מרובצי. תתרגם. יש את הניקיון, לא, רייניקייט פה זה שם עצם. רייניקייט זה שם וי מרובצי, כמו שקוראים לספר התורה. מה שגראדה אומר כאן, איך יהודים קראו בדיבור היומיומי שלהם לספר תורה, הרייניקייט, דבר טהור, וזה מאוד חשוב לתולדות תרבות היהודים במאה ה-20 ובמאה ה-19. יהודים קראו לספר תורה הרייניקייט. דניאל, יש לך מושג למה יהודים קראו לספר תורה הרייניקייט, דבר טהור? דניאל. דבר טמא? לא הבנתי את השאלה. דבר טהור. מה? דבר טהור. טהור. אבל זה הפוך, בדרך כלל אומרים שהספר תורה הוא טמא. אבל אנחנו מדברים על טהור, למה אתה מכניס את הטמא? כי ככה אומרים. לפי אז למה קראו לזה דבר טהור? אני לא יודע, אבל אני יודע. אוקיי, בסדר, זה לא בחינה, אני רק מנסה להיעזר בך. נחמה, למה ביידיש בעם, בדיבור היומיומי, כן, קראו לספר תורה, כמו שגראדה אומר, הרייניקייט, דבר טהור. נחמה. Weil man kann nicht reden, Moschel, alles was ist in der Torah ist kein Lashon Hara, es ist die 10 Gebot, alles was ist in Torah und die Torah itself is rein. Das ist die ganze I don't know, I can't explain it, but okay, you are explaining it good enough in the direction of the answer. Vera, why do you think that Jews in everyday life call the Torah a reinikite, a very pure object? יש לי רעיון בזה, כן. בעניין הזה. אני חושבת שאסור היה לשנות אפילו אות אחד בתורה, כן. במשך הזמן. אז כן. תורה יצאה כאילו כמו שהיא הייתה. בגלל, לכל האנשים שהעתיקו אותה וזה, הם לא היו יכולים לשנות אפילו אות אחד. בגלל זה דבר טהור. יפה. גם ורה עוזרת לנו in the right direction,
אבל התשובה היא עוד יותר יסודית, ועוד מעט אני אגיד. אבל עכשיו נשאל את אלנה, למה את חושבת שלספר תורה יהודים קראו ארייניקייט, דבר טהור? אני חושבת שספר תורה דבר קדוש. דבר חדש? קדוש. אבל קדוש זה לא טהור. זה לא אותו קדוש. דבר. אני מדבר עם אלנה עכשיו, לא לעלות על הדברים של אחרים כי לא מבינים בזום. רק אדם אחד יכול לדבר, כי זה דבר קדוש. אלנה, למה את אומרת שתורה זה דבר קדוש? מה זה המילה קדוש? קדוש זה משמעות אותו דבר שאומרה ורה שאי אפשר לשנות. קודם כל, דבר שצריך להישאר כמו היה קודם, ודבר שנותן רeinיקות לאנשים שקוראים תורה. רגע, דבר שנותן מה אמרת? דבר שנותן מה? נותן רeinיקות טהורה לאנשים. טהרה. דבר שנותן טהרה. טהרה, אוקיי. אנשים שקוראים תורה. אוקיי. שלמה, מה אתה אומר? למה יהודים קראו בכל הדורות ביידיש לתורה בדיבור היומיומי ארייניקייט? תשמע, זה היה דבר קדוש. כשזה נפל, היית צריך להרים ולנשק את זה. כאשר... כן, אבל מה המשמעות של המילה קדוש, שלמה? קדוש זה דבר שהוא מעבר לדברים, דברי החולין שאנחנו עוסקים בהם. כמו שדניאל אמר, זה ההפך מטומאה. כן, הלאה. עכשיו, מי שכתב את ספר התורה, היו עליו דינים של ללכת למקווה כל עמוד או כל שורה, תלוי עד כמה הוא היה מהדיר בדברים שהוא כתב. זה היה דבר, עכשיו... סופר סתם, אתה אומר שלמה נהג ככה, כן. כן, עכשיו כשהיו מוציאים את הספר תורה מהארון, אז כל הקהל היה מנשק אותו, דרך הבד שהיה עוטף אותו. זה היה, רייניקן זה, לפי דעתי, זה תואר חלש מדי כדי לבטא את רמת הניקיון והטהרה של הדבר הזה. טוב, אני מודה לכולכם, עכשיו אני אגיד את התשובה שלי, שהיא מסתמכת על כל מה שאתם אמרתם, אבל אני אוסיף משהו נוסף, שנראה לי שצריך לשים לב למה שאני אגיד, בנוסף למה שאתם אמרתם. המילה רייניקייט, דבר נקי וטהור, קשור למעמד ולמקום שיש לתורה בתולדות התרבות היהודית בכל הדורות. התורה ניתנה על פי המיתולוגיה היהודית. התורה ניתנה למשה ולעם ישראל בסיני. היא ניתנה על ידי אלוהים. לא משנה אם אנחנו מאמינים בזה היום או לא, אבל אם להבין את החשיבות של התורה וכל מה שאתם אמרתם שזה קדוש ואסור לשנות מילה, צריך להבין שהתורה היא מתן מן השמיים מטאפיזי, כיצד היהודים צריכים להתנהג כדי לזכות לתואר יהודי. התורה היא רייניקייט, דבר נקי וטהור,
כי היא קשורה, איך שהזכרתם, לדיברות של אלוהים ולצווים של אלוהים ולמצוות שיהודי צריך לחיות לפיהם כדי להיות ראוי לשם יהודי. בעצם התורה זהו הקוד איך אדם יהודי צריך לחיות בעולם הזה. בלי תורה אין יהדות. התורה זה הסמכות העליונה התרבותית של היהדות. זה מה שגרדה מספר לנו, שיהודים התייחסו לתורה כדבר הטהור ביותר, שהוא אומר לנו איך אנחנו צריכים לחיות. בימינו, אחרי התהליך של הסקולריזציה, קשה לנו להבין את זה, קשה לנו להתייחס לתורה בצורה כזאת. אנחנו לא לומדים תורה, אנחנו לא מתייחסים לתורה כהדרכה איך יהודי צריך להתנהג. אתם רואים, בסיפור זה לסוני מקלט, הכל מוביל אותנו להבין שגרדה מתאר תהליך של סקולריזציה, שאפילו המילה רייניקייט כבר לא קיימת בדיבור היומיומי של יהודים. אני לא חושב, I am not sure that in America, in English, there is a word for Torah, רייניקייט. האם מישהו רוצה להגיד על מה שאני אומר? אם לא, אנחנו ממשיכים. Ich habe eine Frage. Ihr habt gesagt, zu führen Sefer Torah בעולם הזה, aber was meint בעולם הבא? Wenn man führen בעולם הזה, ja, was ist der Unterschied? Zu führen heutzutage כדי בעולם הבא. Ich verstehe nicht deine Frage, ich kann sagen, was. Weil alles, was ich habe gesagt, besitzt hat gar nicht was zu tun mit der Olam Haba. Aber die Frumme will führen כדי אפשר בעולם הבא to גן עדן או דרבוס? לא, אוקיי. אין לזה שום קשר. Wir reden wegen wie Sache soll zu führen בעולם הזה, wie soll zu sein ein Jid. Und das verstehen wir schon nicht. Los stop die Frumme. Wir reden wegen Jiden, nicht wegen Frumme und nicht Frumme. Okay. Gerade red wegen dem, als Reinigkeit, das ist das, was Jiden pflegen reden wegen der Teure, wie soll zu leben ist. אין לזה שום קשר לעולם הבא. אוקיי. כן. עוד מישהו רוצה להעיר? אני רוצה להגיד שהמושג של קדושה וטהורה זה לא בדיוק אותו דבר, אבל למסורת זה לא... כי קדושה זה מה שקשור לאלוקות, טהור או טמא זה משהו שקשור, אומרים שהמתים הם טמא, ושהכהן... דניאל, אני לא מסכים, ואני אסביר לך למה. המושג קדוש, כן? המושג קדוש, אם אתה תסתכל במילון של פרופסור מלמט, על השפה העברית בגמרא, בתלמודים, כן? ובספרי מסורת אחרים, המילה קדוש פירושה נפרד מהיומיום, שונה ממה שקורה בימי החול.
זוהי המשמעות של קדוש. זאת אומרת, נכון שזה קשור למושג מטאפיזי, אבל גם השבת הוא קדוש, מכיוון שהוא שונה מימי ששת ימי החול. למה השבת הוא קדוש? כי בשבת אתה לא חי כמו בימי החול, אלא בשבת אתה לומד תורה ואתה מנסה להכניס חיים מטאפיזיים, להתחבר לאלוהים ולעולם של מצוות ושל עולם שונה מימי החול. טוב, שלמה, המשפט הבא. Dazu noch die Reinigkeit wie man ruft Zifre Teure, gewähn ausgeziert in Gertalach seidene Hemd. עד פה. אז גרדה ממשיך לתאר איך נראה ספר תורה. הוא התחיל מעצי החיים, החלק הפנימי מעץ, והוא מגיע עכשיו איך מקשטים את ספר התורה מבחוץ, והוא אומר, זה זיינן אויז גצירט, ספרי התורה מקושטים, כן? אויז גצירט, צירונג ביידיש, צירונג זה, נו? Jewelry. אבל אויז גצירט הם מקושטים, אומר גרדה, איך אומר שלמה, אויז גצירט? מקושטים עם גרטלח, עם גרטלח. הם מקושטים, וכמו שאמרנו, מקושטים עם אזורים, עם חגורות. חגורות. הוא הולך מבפנים החוץ. אז כאשר, כן, גומרים לקרוא את ספר תורה, מגלגלים את עצי החיים, לפני שמלבישים את ספר התורה, קושרים את פני החלקים של ספר התורה המגולגלים, מתגרטלך. המילה גרטל ביידיש זה חגורה. מי שהיה בבית הכנסת וראה איך שגומרים לקרוא את התורה ועושים הגבה וגלילה, מרימים את ספר התורה, יושבים וגוללים, קושרים בחגורה, כן, את שני החלקים, ואז מלבישים. שלמה, גרטלך און? גרטלך, זיידנה המדלך. אז על ספר התורה הקשור, שמים זיידנה המדלך. חולצות משי. חולצות משי, מלבישים על כל ספר התורה, חולצת משי, התמשיך. מנטלך פון טונקל רויטן. רגע, מנטלך, שמים מעילים קטנים. על חולצת המשי, שמים עוד בגד מין מעילון כזה, הלאה. פון טונקל רויטן עם מעילים אדומים כהים. אדום כהה, כן. מישהו זוכר, אני שואל, מישהו זוכר ספר תורה כאשר מוציאים אותו מהארון או מכניסים אותו, שהוא לבוש, כן, בבגד בצבע אדום, מישהו זוכר? כן, אוקיי, תמשיך שלמה. oder dunkel blauen Sammet, oder, אפשר להלביש אותו, כן, במעיל בצבע אדום, או דונקל בלוין סמט, או משי כחול כהה. סמט, ממשי, לא, סמט זה לא משי, איך זה סמט ביידיש? מזמש, זמש כחול כהה. velvet, ולווט זמש, נכון. כן, ולווט,
It's the כחול same. כהה. סמט זה לא משי? לא, זית זית זה משי. אז מה זה סמט? שזה סמט. שזה, איך אמרנו בעברית? זמש. זמש, כן. זמש. שלמה, המשפט הבא. Und überall im Malbushim haben sie noch getragen geravierte silberne Tatzen. ועל כל המלבושים האלה, רגע, לא. עכשיו אתה חוזר על 2-3 מילים, ונעיבר על מלבושים. ומעל כל המלבושים. רגע, אני מדבר, אני נותן לכם את ההקשר שלא כתוב, אחרי זה לא תבינו כלום. ונעיבר על מלבושים, אומר גרדה, הוא ממשיך לתאר. ואחרי שהלבשנו את ספר התורה עם כל המלבושים, עיבר על המלבושים, ומעל, עיבר, מעל לכל המלבושים האלה, תחזור עוד כמה מילים ביידיש. haben sie noch getragen, עד פה, haben sie noch getragen, תתרגם. הם לבשו, מי זה הם? ספרי התורה. כן, לא, אל תגיד את זה ככה, צריך שכולנו נבין. נשאו ספרי התורה, זה יום גטרום, נשאו ספרי התורה עליהם, מה עוד היה עליהם, כן? גרבירטה זילברנה טאצן. זהו, גרבירטה זילברנה טאצן, תתרגם. גרבירטה, מה זה גרבירטה? אני לא יודע. גרבירטה, when you are doing in the silver, you know. עוד רגע, אנה, מה זה טאצ? טאצה? טאצן? איזה לא, טאצן? שואלת שלמה, עכשיו שלמה מסביר. מה זה טאצ, שלמה? אני לא יודע. Ich habe öfter gehört das Wort, wenn man trägt ein Tee von einer Tetzele, like a... No. No, nein? No, like the tatzah, you have, for example, the waiters have the tatzah. אני מדבר עם שלמה עכשיו, אי אפשר לעשות סימפוזיון. מה שנחמה אמרה זה בכיוון, אבל זה לא זה. הטץ זה לוח מתכת. לוח מתכת יכול להיות, כן, מגש לתה. לוח מתכת יכול להיות לוח שעליו עושים חריטה לקישוט, וזה מה שגרדה מתאר כאן. על ספר התורה הלבוש עם כל המעילים, תולים לוח מתכת, עשוי מסילבר, לוח מתכת מכסף, כן? מה זה לוח מתכת? Ich verstehe das nicht. Was ist das? את יודעת מה זה לוח? Luach is a calendar? לא, לוח זה חתיכת מתכת, a piece of metal. אוקיי. אבל עשוי מכסף, of silver, a piece of silver metal. כן? שלמה, תחזור על המילים האלה ביידיש. Haben sie noch getragen gravierte silberne Tatzen. Okay, so, על ספר התורה, haben sie getragen, ספרי התורה, נשאו עליהם קישוט, גרבירטה, לוח כסף שחרוט עליו, קישוט, זה קישוט נוסף. הלאה שלמה. Ihr seid kinderlach, was für eine schöne Teure wir haben. אוקיי. עכשיו נתרגם. אתם רואים ילדים? רגע. אומרים הזקנים,
אחרי שגראדה מתאר איך נראה ספר תורה, והזקנים מראים לילדים את כל זה, הזקנים, הסבים אומרים לילדים, הרי הזקנים רוצים למשוך את הילדים להיות בבית המדרש, אבל הזקנים הם לא מורים, הם לא יודעים איך למשוך, אז הם חושבים שהם ימשכו את הילדים על ידי האומנות של בית המדרש, והאומנות של קישוטים בספר תורה. ואז הם אומרים לילדים, ihr seid kinderlich, אתם רואים ילדים? תמשיך שלמה. Was für eine schöne Teure wir haben. תתרגם. איזה יופי של תורה יש לנו. יפה. תמשיך עכשיו. Haben die Altitschke triumphiert und Haben die Altitschke, עד פה. Haben die Altitschke triumphiert. אחרי שהזקנים אומרים את זה, איזה ספר תורה יפה יש לנו, Haben die Altitschke triumphiert. אז הזקנים בטון של ניצחון אמרו את זה. הם חשבו שכשהם אומרים את זה, איזה יופי! בזה הם ימשכו את הילדים. עכשיו השאלה, האם הזקנים, הסבים האלה, יודעים איך למשוך ילדים? לפי ההמשך נראה אם הם מצליחים או לא. המשפט הבא, שלמה. Und die Ingelach haben vergabt, reingeguckt in zerfenden, dunklen Aron Kodesh. In zerfenden. Und die Ingelach haben gegafft, reingeguckt in den zerfenden Aron Kodesh. תתרגם, תחזור על כמה מילים. Und die Ingelach haben vergabt, und die Ingelach haben vergabt. ילדים vergabt, reingeguckt. vergabt, אני חושב... מה שבאנגלית אנחנו אומרים, flabbergasted. כן, היו מלא... סקרנות. כן. הסתכלו פנימה וצפנתן טונקלן ארון קודש. לא, אין צער, אתה חייב לקרוא נכון, אחרת לא נבין כלום. הרי אין צעפנתן בפתוח, בארון הקודש הפתוח לרווחה. אין צעפנתן טונקלן ארון קודש. בארון הפתוח החשוך, הרי הארון הוא עשוי פנימה, לא אין אור, כן. Die Kep schon neu geruckt einem wie Schepsalach arum die Qual. תחזור על המשפט, לא הבנתי. Die Kep לא, זה לא נכון. אם צפנתן אורון קוידש, ואז מה? Die Kep לא, איזה צ'פ? די שפ. No, die cap, ראש. אז למה אתה לא קורא מה שכתוב? די קאפ, הראשים של הילדים. אבל ככה קראתי, די קאפ. רגע, אני מדבר. די קאפ, הראשים של ילדים שמסתכלים לתוך אורן קוידש, תחזור על כמה מילים. צונויף גרוקט. די קאפ צונויף גרוקט. הראשים של הילדים צונויב גרוקט, מקובצים יחד, כי בזמן שהזקנים מדברים, הילדים מסתכלים על ספרי התורה בתוך ארון הקודש. הלאה. עיניינם ושפסלח. לא עיניינם, אין עינם. צונויב גרוקט אין עינם. דיקט צונויב גרוקט אין עינם, הראשים מקורצים אין עינם ביחד. הילדים מסתכלים, הראשים אלה לאלה ליד אלה, מסתכלים לתוך ארון הקודש.
הלאה. בשפסלח ערום עקבל, כמו כבשים מסביב לאגם. נכון, אז גרדה פה מתאר מטאפורה, הילדים בזמן שהזקנים מדברים על ספרי התורה, מסתכלים עם הראשים זה ליד זה, כאילו הם היו כבשים שמתכנסים ליד כבל, ליד מקור מים, כדי לשתות. ועכשיו אני רוצה להגיד, זוהי מטאפורה אכזרית. It's a very painful metaphor. מכיוון שהכבשים ששותים מים, כמו שיהודים שלומדים תורה שותים מן התורה, אבל הזקנים לא יודעים ללמד אותם תורה. לכן זה מטאפורה אכזרית. כי הזקנים נראה בהמשך לא מצליחים ולא יודעים איך ללמד ילדים בני 7-8 לקרוא בסידור ולהתפלל. ואנחנו שוב חוזרים לקריזיס, לבעיה של הסקולריזציה, שמדור לדור, גם אם הסבים משתדלים למשוך את הנכדים לבית המדרש, ברגע שהנכדים באים להתחמם, הזקנים מנסים להראות להם את היופי האומנותי בבית המדרש, אבל אין להם שום יכולת ללמד אותם את התוכן של התורה. אין להם שום יכולת ללמד אותם לקרוא עברי, לקרוא מילים בעברית. זהו סיפור טרגי, אבל יפה, פואטי, מכאיב, בעל ערך היסטורי גדול. מישהו רוצה להגיד על מה שאני אומר משהו? Ich will nur sagen, als die Altitschke, sie tun das als zusammen in einem. Das ist wie nicht ein Charakter, was hat er Kohl, was man kann ihm individualisieren. Es ist nicht kein Individual. Sie tun alles in einem, dasselbe, und Asher, die Kinder tun dasselbe. Es ist nicht kein einer, was me kennen, a Charakter, was... Nechama, toda rabba, Irod Gezok, you have said a very important thing. You said that in the story of Chaim Grade, we see that all the elderly people, all the grandfathers, appear in the story as one personality who do the same thing and have the same intention. And at the same time, you say that also the grandchildren appear as one group who do and react as one person. And this is very important what you say, because Chaim Grade tries to describe the process of one generation and the transformation of one generation and another generation afterwards. He's not speaking about individuals. He's not telling us a story, a modern story of modern literature about individual people. What Grady, as you said, is trying to explain to us, that he is telling a story of a historical process in the cultural history of the Jewish people, a process of secularization. And thank you for your comment.
עוד מישהו רוצה להעיר על מה שאנחנו מדברים? אני רואה שבדיוק הגענו ל7:30 והגענו בסיכום מעניין וחשוב. שלמה, תסמן אם אתה יכול איפה הגענו. תגיד, באיזה עמוד אנחנו? אנחנו בעמוד 25, בשורה הראשונה, במילה הראשונה. יפה. אז אנחנו בפעם הבאה ממשיכים מעמוד 25. אני חושב שהיום קראנו דברים חשובים, ואני מודה לכולכם על ההשתתפות ועל ההקשבה. להתראות ביום שני הבא. תודה. אוקיי, תודה רבה. תודה רבה. שבת שלום. שבת Schönen שלום. Dank und ein gut Shabbos. הגות שבס וגייסן דנק היחלם. להתראות. גוד שבס, גוד שבס. שלמה, תסגור את ההקלטה. זה מה שאני עושה. כן. שומעים כשסוגרים את ההקלטה? מצאת את הכפתור.